לכם צופיקרים וברוכים הבאים לפרק החדש של מסעות סורווייבל. אז יש לנו אורח חדש, הוא קצת חופר אבל תסתדרו איתו. בינתיים אני חופר, אבל בסדר. תציג את עצמך ותעשה ימין קרדיט לערוץ שלך. מה אתה רוצה? רגע שנייה. אוקיי. נכון, כי משעמם לי. אני בודד. למה סיפרת להם את זה? איך הגיע לפה אוכל? אני לא יודע. איך אני מסוים? איך הגיע לפה אוכל? למה לי? כולם שונאים את הערוץ שלך. אז למה לי? מה? תוציא את דור וארז! מי זה דור וארז? תוציא את הערוץ שלהם, אל תשגע אותי. רגע, איך הגיע לפה? רגע, שנייה, טוב, בסדר. סליחה, נכנסתי לערוץ. טוב, כלום. מה אתה רוצה ממני? תהיה בשקט. כן, תתרגלו, זה הנשימה של יואב. אם הוא פה בכלל. יואב? אני יודע שאני לא יודע. יואב! רגע, נדבר? מה שאמרתי לך זה לא לסתום את הפה. אני בודד, תשאר איתי. תגביר את הווליום. כבר התחלתי. כן, אז כמו שאתם רואים הוא באמת חופר. סליחה, קצת בעיות באינטרנט. שנייה. אוקיי. היה קצת בעיות באינטרנט, מצטער. יש לי בעיות. וליואב גם יש בעיות במוח. סתם. טוב, אז בוא נלך לקייב איפה סיבנו? כן. או לרבין. לא, נלך לרבין. אז ותציג אותי! יש! אתה מתחיל? כאילו, משעמם לי. נכון, אני מצלם, מה זה משנה? מה קשור? אוקיי. כבר התחלתי, אתה יודע. איפה הרבין? הנה. סוף סוף הוא שתק. יש, הוא שתק. תראו אותי על F5. הוא שתק. סתם. רבין, עוד 30 מטר. 30 מטר של שעמום. כן. יואב! בעיות עם האינטרנט. כבר הסתדר. לא. אוי לא. יש שתק. איך? אני בכלל לא מקשיב לך, אבל כן, מה זה?
מה זה סבלות? או, בעיות עם האינטרנט, אל תתייחסו לזה. האינטרנט שלי קצת איטי. למרות שזה דווקא אחלה מחשב. זה יסתדר. האינטרנט קצת איטי. יופי, קצת יסתדר. לאיזה 5 דקות. לאן הלכת? אוי, לא הלך. אז מה, אמרת לאן הלכת? לאן הלכת? אמרת משהו להלך? כן, אתה יודע, אני הפול סקרין, אז אני לא כל כך אראה. אני מדבר. אז תקשיב. באמת. תדע שהאפס סאבים שלי... לא. רק התחלתי את הערוץ. שזה ההורים שלך. סוף סוף הוא מודה. סתם. אז... לאן אני הולך? אלוהים ישמור. מרוב הטמטום שהוא אומר, אני לא שם לב מה אני עושה. דיברתי אליך, אתה יודע. אתה יודע שכתבת יואב שביט ריבר, לא טוב? כתבת ריביר. אני יודע איך כותבים ריבר, אבל אני לא יודע איך כותבים ריביר. סתם. איפה אני הולך? למה? טוב, נתק, אתה יודע, כל ה... לא, הפלתי שיפ. הפלתי שיפ. ייי. לב, לב. לא! איך מתתי? איך? קריפר! לא! קריפר! ארורים יהיו כל מבקרי הקולנוע! לא שמעתי אותך כל כך כי דיברתי באמצע שאתה דיברת. מה זה? למה? כן, זה השירה הגרועה של יואב. במה? אני שר בכוכב נולד, מה יש לך? מה יש לך? נשארתי עם נינט. אוקיי. לה לה לי. הלו, תחכה. יש! הוא עשה שטק. יש! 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 לא, מה? איך נשרפתי? יו, אוף מני. איך זה קורה לי? אוף מני. הלו, תרגע! יש, ביי. אז כן, זה היה יואב. אולי אני אעשה איתו עם סרבר ותראו אותי ב... לא יודע, survival server, אני לא יודע איך לקרוא לזה. אז קיצר, בוא נמשיך את מה שעשינו. רגע. שנייה, חכו. כמה זמן נשאר? מה זה סקאי? שביט... מה? איזה שטויות הוא כותב, אלוהים ישמעו. בוא נכתוב לו אתה מטומטם. סימן קריאה, סימן קריאה, סימן קריאה, סימן קריאה. שלח, אלו. אז משהו שמדגיש שנאה. לא חשוב.
חשבתי על זה. הנה, רשעות. סתם. רשע מרושע. בואו נסגור את הסקייפ. סגור את הסקייפ. למה זה לא יוצא לי? לא יודע. כמה זמן נשאר לנו? אופס. אוקיי. בואו נמשיך. אוי, נהיו לגים. על מה אני? אני על טיינט, אני על שורט. עוד פעם לגים. טייני אולי. או רענן. בערך. נלך לדאט פוינט שלנו שמטתי שם. התאבדות ספונטנית. צריך להיות פרקוריסט שמקבל מכות. נראה, לא, אני לא אקפוץ ללבה. לא, לא, לא. לא, למה? אוי. נכון, היה לי זכוכית. עוד לא סיימתי, אז בואו נראה איפה כל הזכוכית, הנה. היה זכוכית פשוט. נכון, אני זוכר את הפרק הזה. היום הנורא, שפה התפוצצו 2 קריפרים בתוך הבית שלי. טוב. בואו אם כבר נעשה לנו בקט. ניפול שם, כאילו, נשים שם מים. ונלך. לא. חוות השוגר קיימס לא גדלה. בוא נראה. נתקדם לערבים וניקח כבר את כל לעזאזל כבר את כל ה-XP ואת הכלים איך נקרא לזה, כלים, ענערף, דברים, אייטמים נקרא לזה, למרות שככה קוראים לזה, ונלך לעזאזל קיבינימט. די כבר, לא לאלימות, לא לנפילות. נראה כמה זמן נשאר. לא, נתחיל ללחץ סתם. מה? נותן פלש. לילה, שיט, אני חייב לקחת, יש שם בית, יש שם מיטה. קייב, לא אכפת לי. הנה הרבן פה קרוב כבר. כן, הגענו. והופה. לא! למה לעזאזל? זה לא נופל. הנה. בוא ניפול קצת לפה. וואו, בתוך הרבין יש קייב. מדהים. יש קובלסטון. איפה כל האייטמים שלנו? הדאט פוינט היה פה, אז כל האייטמים נפלו לפה. יש פה עוד דאט פוינט, שאין פה כלום. וול. חשבתם שתעבדו עליי, הגיע לפה לעזאזל מים. טוב, זה רבין. אמור להיות פה מים ולבה. לא, די. לא, אין סיכוי. תביא קצת לבה, אולי נכין. האמת, פרק הבא כבר נכין. זה מטומטם. ציפיתי שהוא יהיה חכם. כל הדאט פוינט לא נשרף בלבה. או שזה נפל לפה.
לא מאמין. תהילה ברורה. שלחו לעזאזל כל מבקרי הלבה. ואם זוכרים את יואב, רק תדעו, הסבים שלו זה אמא שלו ואבא שלו. אז כן, נותן קרדיט לערוץ, רק שתי סבים שזה ההורים שלו. הפעם. למה אני מפחד מזומבים, מה הם מפגרים? כאילו, טיפול. ולא, חי, לא אכפת לי. לא, חשבתי שאני פה ואז אני לא אחזור. אבל עזאזל כל האייטמים. טוב, בוא נלך. לא נראה לי. אוף מני. ככה, תהיה בלבה. אופה. כן, זה חמוד. אופס. בטעות. רגע, F5. אופס. זה היה בטעות. אופס. אז בוא נעלה עם הבקט שניקח כבר את המים. האמת, הוא נקווה את כל ה-death point. remove back set menu. ואוי. ונכין פה ישר הנתר. לא. מה? קריפרים! טוב, אנחנו כבר בבית. קריפרים. איך אני שונא קריפרים. אוקיי. לעזאזל. 1, 2. ואוי. נלך לדאט פוינט. באמת ניקח את זה. ונשאיר את זה פה. ואת זה ניקח. אז לא, הבד היה פה. משנה. בוא נעשה... כן. נלך לקחת קבלסטון, ולמה לעזאזל יש פה מפלצת? פה? אוי לא. תפס לו צל ככה בפנן. תמות, תיחשף לאור. תיחשף. אין פה... מה לעזאזל? לא, אתה לא הולך לשום צל. כן, תשרף, רק לא בכיוון הבית שלי. חמוד. תודה. מתנה נדיבה. לא, הלכנו רק עם הכלים. ואז הלך כל הכלים מהקבלסטון, שזה לא כל כך נדיר, כי זה לא נדיר. הכל פה. יש לנו קבלסטון. ומקלות. זהו, לא כזה. לא כזה. זה. יופי. חזר. נעשה את הסדר. אהוב עליי. ונלך שוב. אופס, מה עשיתי? ונלך רק עם זה ועם זה ועם זה בואו ניקח את לנו קצת בלוקים. באמת ניקח דירט וזה משהו קצת פחות נדיר. למרות שזה לא נדיר. טוב, אין אז אין.
הופ, זה הספיק, 20 בלוקים. נשים את זה. זהו, הסדר האהוב עליי, ונלך למלחמה, לא למלחמה, לחצוב. ונלך, בלה. נכון, עשיתי את זה חפרתי מתחת לסקלטון. הנה לנו כבר תזכורת. איפה זה היה? הנה פה. איזה זיכרונות. איזה זיכרונות. סתם. זה זיכרונות רעים. אני שונא זיכרונות. סתם. טוב, בואו נלך. והג'אסט קראפט, רגע, בסדר. הג'אסט קראפט, מי שזוכר את הסדרה הזאת, אם אני לא טועה כבר העליתי את זה, את הסרטון הראשון. זה יהיה רק פעם בשבוע, כי יש לי עוד מלא דברים לעשות חוץ מהעלאת סרטונים. וכמו, לא יודע, להרביץ לרוב. לא. כאילו מה, אני טרזן, מה עליתי לשם? לאיפה אני הולך? לא שם לב. אני הולך לדאט פוינט. אז זה יעלה רק פעם בשבוע, למרות שהשבוע הזה לא העליתי סרטון, אז יעלה רק ביום משהו כמו, רגע. בסדר. שזה המסוד סורווייבל פרק 6, אם אני לא טועה. זה אני אעלה כבר את 4 ו-5. מחר אני אעלה את 6, פרק 6. ותציעו הצעות גם למודים חדשים, כי רייז מינימאפ זה כבר לא מספיק. כאילו, לא שאני חמדן וזה, פשוט זה וזה, אתם יודעים. פה ושם צריך כבר לחדש. אימאל, איך גדל פה? אימאל, אוף ממני. זהו, אתה תקבל עונש. בוא לפה. חתיכת הכביש נוב. לא יודע אם יש כאלה. סטרינג, בואו, אני צריך בואו. פבקט וכל... די כבר, די. מה עשיתי לך? מה עשיתי? תאכל את הפין שלי. סתם. מסטול. מה זה? עדכון HP ביטול. כמה זמן נשאר? נראה לי שכבר... טוב. עוד כמה זמן, זה לא הרבה. הנה, כל הדברים חזרו. ויופי, אז... למה יש פה מלא מפלצות? בגובה שלי יש פה מלא מפלצות. כן, בתוך הרבים. אז בואו ניקח איירון, אנחנו מחוסלים באיירון. נבנה סורד ופיקקס. סורד פיקקס מאיירון. ונכין פורטל לנדר, וכך שנלך לפה וניקח את הלבה וזה. האמת ייקח כבר עכשיו. מקווה שזה לא יישרף כי זה לא אוהב גיצים. אתם יודעים מה זה גיצים? בטוח. סתקדיש. זה בטוח הולך להישרף, אבל בסדר. ניקח את הסיכון. לבה אחת. יש פה מספיק מקום פרקור. כן, לא בדיוק פרקור. נשאיר את זה לפה, אבל פה בסדר, נעשה את זה ככה כבר. לא מאמין.
אתם נהנים לראות אותי מתה? עניין של הרגל. נה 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 נה. אוקיי. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. נלך הפעם רק עם הכלים, שלא נאבד עוד פעם מיטה. את המיטה הזאת אני מתכוון. שלא נאבד עוד פעם את המיטה, ולא, אני לא רוצה ספלינגס. נשים את זה האמת פה. שיהיה לנו קצת עצים. אולי אינסופי. לא, אמת. תביא. אתה לא תגדל. כל עוד אני פה. אני רוצה שזה יהיה קרוב לבית שלי. לא יודע אם לקרוא לזה בית. ובואו נעשה כבר את הגג של הזכוכית. שלא יפרצו עוד פעם קריפרים. סלש כל מפלצת שאני שונא. שתהרוג אותי ותהרוס את הסדרה. סתם, אתם אוהבים שאני מת. תרשמו בתגובות. אני יודע, כולם כזה, כן, תמות עוד פעם. גנוב. סתם. נשרוף את אלה, נהיה קצת יותר רעילים. 20 נראה לי יספיק. לא נביא עוד. בוא נראה אם אין לנו פה. לא. יש לנו גם קרפטינג בנץ' או איך שתקראו לזה, קרפטינג טייבל. וזהו. נמשיך. איפה זה? הנה. זה הספיק. כן, זה הספיק. לא, לא מאמין. תביא לי אחד לפצות על זה שעשיתי את זה. הרוב טמטומי. בוא נראה 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4 כפול 2, 8. 8 גלס. טוב, אין לי כוח לחכות לזה. נשען. נכתוב זה. תראו כמה. fell from high place. רגע. רגע. תראו. שחררתי. רואים? ניסיתי לשחות בלבה. בגלל שסקלטון דחף אותי. התפוצצתי מקריפר. נפלתי ממקום גבוה. קריפר פיצץ אותי. ונפלתי ממקום גבוה. אז 1, 2, 3, 4, 5. 5 פעמים. היי דאד, שיא חדש. אופס. יפה. כמה צריך? עוד 4. 1, 2, עוד 2. תביא כבר, ונכין כבר שיהיה פה עוד גלס. זהו. אוי. מקווה שאני לא אטעה, צריך להיות צלף. זהו. לא בדיוק צלף, אבל בסדר. אולי מתישהו נרחיב את הבית, קצת קטן. בואו נראה אם זה ארוך. כן, אז זה יותר מדי ארוך. אז תנו הצעות לשיפור הסדרה ובאמת מודים חדשים. ואם אתם יכולים תתנו לי לינק, לייק אם אהבתם. תגובות כמו שאמרתי, וסאב או קומנט ודברים כאלה. למרות שאני לא יודע מה זה קומנט, סתם. טוב, אז נתראה בפרק הבא. יאללה ביי. ביי אמרתי. רוצים ללכת? יופי. זה כל הדברים שאמרתי, לייק, סאב, הצעות למוד ומודים חדשים
ואם אתם יכולים תיתנו לי לינק, למה עשיתי זום. יופי. אז בוא נראה איפה אני... אוקיי, אז רגע, יש פה קיי אולי איפשהו, לא. אז תתנו לייק אם אהבתם, ואם אתם לא רוצים ללכת אז תלכו, לא רוצים אתכם את זה, לא רוצים.